וזה, מה שלומכן, ברוכות הבאות לערוץ שלי. אם אתן חדשות כאן, נעים מאוד, אני לי, אני עושה דברים. אני מצלמת את עצמי לפעמים, והיום אני עושה אתגר או טאג, אני חושבת שהמצאתי אותו, אבל אני לא הולכת אפילו להעמיד פנים שאני חיפשתי ובדקתי אם זה קיים כבר, יש מצב שזה קיים, זה לא כזה יצירתי. בכל אופן, זה פנים מלאים בשימוש בפלטות צלליות. אז היום אני אשתמש במאג'יק פלט של Juvia's Place, שיש בה מלא צבעוניות, מלא צלליות צבעוניות. אני אנסה לשלב כמה שיותר מהן באיפור הפנים שלי, ובעצם איך שאני עושה את זה רמאות, כי אני הולכת עכשיו לעבודה אחרי זה. אז זה רמאות כי אני הולכת להשתמש בזה כפודרות הצבעוניות שלי, כלומר, אני לא אשתמש בצללית הזאת למשל כפודרה לקבע את העיניים, כי אני לא רוצה לראות קייקית כל היום וכן הלאה. אז אני אשתדל להשתמש בכמה שיותר מהאבקות האלה, אבל יש עליי כבר את הבסיס, קונסילר ופודרה. ולברונזר, סומק, צלליות, מן הסתם וכל אלה, אני אשתמש בפלטה הזאת. אז בואו נתחיל. אז התקרבנו טיפה. היתרון בפלטה הזאת זה שהפנים שלה הם יחסית גדולים, אפשר אפילו להשוות אותם לפנים של סומק לג'יט כאילו. ואני אתחיל מננה, בתור הברונזר שלי, ואני משתמשת בזה על small stipple brush של אלף. אני פשוט אתחיל. הברונזר שלי הוא המראה, ואני לא, אני לא הולכת לטבול לתוכו. כתום. אוקיי, היי, שלום. אני הולכת להיות ברונזית היום, מסתבר. אז אני מחממת עם הצללית הזאת את הפנים, ספציפית בשוליים של הפנים, בעצמות הלחיים, במקומות הגבוהים, על המצח, על האף, מתחת ללסת. בגלל שזה צבע יחסית חם, אני רוצה שהוא יהיה קיים בכמה מקומות בעור שלי, ולא רק על הלחיים או על המצח או משהו כזה. אני רוצה שזה יראה יחסית טבעי וישתלב טוב עם העור שלי. סליחה אם אתן שומעות כזה דפיקות, זה יום זבל נראה לי. יש פה מסית. אז נמשיך לסומק. ואני אקח כאילו את קוג'י. עכשיו, זה מאוד ורוד מה שקורה כאן. אז אני אקח קצת על המברשת שלי, ואני... אוקיי, אפשר לעבוד עם זה. אני אתפח קצת על היד, אני לא רציתי ישר כזה, פופ, ליצן. אבל זה קורה. או... אני צריכה מברשת פודרה דחוף. סלחו לי. נראה טוב, לא? זו המברשת שתשתשי איתה את הקונסילר גם. אוקיי. אני חושבת שאני כזה אוציא עוד מפה. ועכשיו אני אקח את הגוון הזה, את הגוון בצבע שהוא יותר קרמי כזה. ממשיך טיפה לטשטש. אוקיי. ליצן, צ'ק. לפני שאני אשכח, כבר שכחתי, אבל הרגע נזכרתי שאני רוצה לשים קצת על השפתיים. כן. היילייט. לצערי, אין פה גוון שמפניה כזה סולידי. בואו נסוויץ'. לא, נראה לי שיש פה רק צבע אחד שאני באמת מוכנה לשים על הפרצוף שלי כהיילייט. וזה הוורוד הזה, אוסן. זה מאוד ורוד. אני אנסה להיות מאוד מאוד עדינה. וואי וואי, גם את סיטואציית הברונזר פה. כן, אין ספק שנכנסתי לאתגר הזה עם קצת יותר מדי ביטחון. הייתי כזה, אני אקח קצת מזה, אני אטפח פה, הא הא הא. בינתיים ההיילייט הוא הכוכב. הוא הכוכב הזוהר של הלוק הזה.
כאילו זוהר, כי הגוון הזה הוא פשוט מאוד כזה, יש לו ברק מאוד לבן, אפילו שהבסיס שלו ורוד, אז אם אני מניחה ממש ממש מעט, כל מה שנשאר זה הברק. במצלמה זה נראה משוגע, גם בחיים האמיתיים, אבל פחות הייתי רוצה להאמין. בדיוק יצאתי מהמקלחת, אז השיער שלי רטוב, תסלחו לי. בואו פשוט נמשיך. אני אשתמש בפריימר של Wet n Wild Photo Focus, שאני מאוד אוהבת, לאף פעמים שומנים, שזה מה שיש לי. אני אקח את קסי, הצללית קרם, ואני אקבע את הפריימר, כי אני לא רוצה שהעיניים שלי ייראו כמו הפנים שלי, כלומר קטמים ולא מטושטשים היטב. והצללית הזאת היא מה זה פיגמנטית, אני ממש שמחה שיש לי, כאילו שיש אותה בפלטה, כי בפלטות האחרות שלהם ממה שראיתי אין ממש גוון קרם, כי זה יותר קל היד של החברה הזאת ושל הפלטות האלה הוא יותר לאור כהמי שלי, שזה כל אור, כל גוון אור. על מברשת פלאפית אני אקח את הגוון ננה שהשתמשתי בו בתור הברונזר, ואני אעביר אותו בשקע, מתחת לעיניים, כזה ממש אצליל את כל, את כל מה שהולך לי פה. הסוף. סתם. אני אשתמש בזקיה, כתומי, על המברשת הזאת של BH Cosmetics, שהיא כזאת פלאפית אך מחודדת, ואני אטפח את זה בזווית החיצוני. אני בפוקוס, בואו נראה. בואו נתקרב קצת. כן, אז יש לי אותה עכשיו בזווית החיצונית. פה אין הבדל, נראה לי שרואים. בגלל שהצלליות האלה מאוד פיגמנטיות, אני משתמשת ביד מאוד מאוד כלילה ומברשת פלאפית. אם הייתי ישר מניחה את זה עם מברשת חוסה יותר ואז מנסה לטשטש, זה פשוט היה נותן לי פוף של צבע. שזה אחלה, אבל זה פשוט לא מה שאני רוצה כרגע. אני כרגע רוצה שזה יהיה מאוד כזה רך ומטושטש היטב. כי הצלליות האלה, כמו שאני רואה, אם אני כאילו עכשיו רוצה להמשיך את זה לכאן ולרקה, אני יכולה רק ממה שיש על המברשת, כאילו זה פיגמנט רציני. בסרטון הקודם שלי עם הפלטה הזאת, השתמשתי בגוון הסגול, שאני חושבת שהוא מהמם, אבל הוא ללא ספק הגוון שהכי קשה לעבוד איתו בפלטה. ואני מרגישה כאילו זה נתן לה ייצוג קצת בעייתי, למרות שכאילו רואים בסרטון הזה איך אני שמה עם מברשת רגילה לחלוטין את הגוון הוורוד שהשתמשתי בו להיילייט, וזה פשוט כאילו שמתי מתכת נוזלית עם האצבע, לא יודעת מה, כאילו לא צריך לעבוד קשה עם השימר, אבל המט זה משהו שצריך להיות מודע לזה, שיש לו הרבה פיגמנט, אבל זה פורמולה טיפה יבשה יותר. סתם שתדעו. רק עם מה שממש שעריות שעריות שלה, שיש על המברשת, אני לוקחת את זה החוצה. סבבה, אני לא נראית כמו ליצן. אני אמשיך לגוון בורונו. זה. זה. כן. אני אשים אותו עם האצבע על האפף. יש יתרון ללצלם בבקרים, שזה השמש. החיסרון הוא ללא ספק שאני מוזרה בבקרים. בום. תמיד שאני שמה צלליות עם האצבע, אני ממש דואגת שיש לי צללית עד קו הריסים, כאילו ממש מניחה אותה היטב בקו הריסים עצמו, כי האצבע היא שמנמנה ועגולה, לעומת מברשת שהיא קצת יותר מדויקת. וזה חשוב. אני בכלל לא ניגבתי את השאריות על הרגל החשופה שלי הרגע, ואני אשתמש במברשת הקודמת עם הכתום כדי לטשטש את הגבולות. לא שמתי עליה עוד שום דבר. אני אקח עכשיו מברשת כזאת, לא יודעת, כזאת, בצורה הזאת, ככה היא נראית, המברשת שלקחתי, ונמאס לי לתאר מברשות. פלאפי, תחוסה, מחודדת. זו מברשת, הנה היא. עכשיו אתן יודעות. ואני אקח את קסי, ואעבור מתחת לגבה. אני לא מנסה כרגע להדגיש את הגבה, אלא
לעזור עם הטשטוש של הכתום, כי בגלל העפף המכוסה שלי, אני לוקחת את הצלליות למעלה, ולפעמים נוצר קו יותר קשה ממה שהייתי רוצה שיהיה, עם הטשטוש עם גוון האור שלי, אז אני לוקחת צללית בגוון האור שלי כדי לעזור לטשטש. אני מדברת המון, אין לי אוויר. איפה הקפה שלי? מישהו יכול להביא לי קפה, בבקשה? הרבה יותר טוב. תודה. יואו, כמעט שפכתי קפה על הפלטה הפתוחה של הברכיים שלי כרגע. אוקיי. בואו נמשיך. אז יאללה, זריז. תמיד אומרת את זה. בואו נעשה זריז. זה אף פעם לא זריז. אני זריז, אקח את קוג'י, הוורוד, הסומק, שהשתמשתי בו, ואני אשים אותו בקו הריסים התחתון, מאוד פיגמנטי, מושלם. אני שמתי היום, קודם כששמתי את איפור הבסיס, אז גם שמתי איפורון בצבע שמנת בקו המים. אני אוהבת לשים את זה הרבה לפני שאני שמה צלליות, כדי שהעיניים שלי יסיימו לדמוע, וזה לא ישפיע על הצלליות. אני חייבת לציין שאני לא שונאת את זה שזה לא מטושטש, אבל אני אטשטש את זה. אנחנו יצורים של הרגל, האנושות, בני האדם. יאללה, אני אקח את זאת שהשתמשתי בה עם הכתום, עם זקיה, נראה לי. אז מה בזה? מי עוד מתאימה את האיפור שלה לבגדים שהיא לובשת? כאילו, אני יודעת שזה מאוד כזה 90s, על הסף ה-80s, שזה הכי גרוע, 80s, לראות 80s, כשזה לא בכוונה. לעשות את זה, כזה לשים כזה איפור באותו צבע של החולצה, whatever. כזה אודם אדום עם שמלה אדומה. סתם, תכלס הקלאסי. כרגיל, אני חושבת שאני ארוך החוצה 90% מהשיט שיוצא לי מהפה. טוב, אני ילדה טובה, ואני אקח על המברשת השטוחה הזאת את זקיה, הכתום, וממש בזווית החיצונית אני אחבר בין הדברים. לא יודעת אם אתן רואות שזה עשה משהו, מבחינתי, הבדל יש. לזווית הפנימית, בא לי לקחת משהו מיוחד, מעניין. כאילו, לא שזה כזה ניטרלי מה שהולך. אני חושבת שזה יהיה או הצהוב, צהוב הירקרק הזה, שהוא מהמם, כמו כל שאר הפלטה, כן? או הכסוף כזה. אני אקח את הצהוב ירוק, הראשון, את נוביה. על מברשת קטנטונת. אני הרבה פעמים עושה את זה עם הזרת, אבל זה תמיד עצלנות, כאילו המברשת הזאת מושלמת לזה. הרבה יותר מהזרת שלי. יוצא קצת אביבי כל מה שהולך פה. פשוט תכתוב סתווי בכותרת, וזה יהיה בסדר. אין, אני פשוט מתה על צלליות צהובות, זה פשוט יפה. אני אקח את המברשת שקיבלתי איתה את הפריימר ואת קסי, וטיפונת את תטשטש את הקצוות של הצהוב הזה. זה לא שאתה לא יפה צהוב. אתה מאוד יפה. פשוט עפתי איתך קרוב מדי לשמש. אני חושבת שסיימנו עם הפלטה. אז לסיכום, השתמשתי בננה בתור ברונזר, בקוג'י בתור סומק, בולט, פיגמנטי, ובאוסן בתור היילייט, שאני דווקא חושבת שזה לא רע בכלל. אז ריסים ושפתיים, ואני כבר חוזרת. אז זה הלוק הסופי שיצא לי. אני ממש אוהבת אותו. זה מגניב. גם אין מה לעשות, כשעל הפנים ועל העיניים יש גוונים דומים, זה פשוט הרמוני. אתם יודעים? זורם. אז על השפתיים שלי השתמשתי, איך לא, בקולר פופ. יש פורמולה שאני אוהבת, אז אני קונה את כל הצבעים. בכל אופן, זה האולטרה... לא. לא. זה הבלוטד ליפ בגוון קנדי פלוס, האולטרה בלוטד ליפס מזעזעים עליי. כאילו, בלי לדעתי, אם אתן אוהבות אותם, אתן לא מזעזעות. אז זה הלוק, הוא סתווי,
כל כך סתובי. אז זה היה אתגר נחמד, זה היה יותר מאתגר ממה שחשבתי שזה יהיה, אני מודה, כאילו בחרתי גם פלטה עם פנים ענקיים ועם מלא גוונים ניטרליים, כזה עם ורוד וגוון ברונזי וזה, וכאילו חשבתי שיהיה לי ממש קל ונוח ונעים, ומסתבר שצלליות זה לא מוצרי פנים, וצריך להתייחס לזה בהתאם, והברונזר היה מאוד כתום, אבל גרמנו לו לעבוד, והסומק, אלוהים יעזור לי, הייתי ליצן לכמה שניות באינטרנט, ובסוף התוצאה ממש מוצאת חן בעיניי, ואני אלך ככה לעבודה, ואף אחד לעולם לא ידע, כי אף אחד בעבודה לא רואה את הסרטונים שלי. אז אני מקווה מאוד שנהנתן, אם זה משהו שהייתן רוצות לראות אותי עושה עם פלטות קצת יותר מאתגרות, או קצת פחות מאתגרות, תכתבו לי בתגובות, אני ממש אוהבת לקרוא תגובות, אני עושה לייק לכולכן. תודה רבה שצפיתן, אני מאוד מרוצה מהלוק שיצא לי, ונתראה בסרטון הבא.